מדברים שם על זה, את יודעת, מזרונים. איפה? בגן? לא, בחוץ סט. אני רוצה את המזרונים. אז תראי לי איך עושים... אני יכולה לקפוץ מהגובה של הבית? ואיך אפשר לעשות סטפ? איך עושים סטפ? איך? לא, אני לא רוצה לראות. אבל אני רוצה לראות. אבל רק אם אתה לא מצלם. טוב. אם אתה מצלם, אני לא עושה. טוב, אז אני לא מצלם. שימי את זה, שימי את זה. אוו, את חזקה, ככה את סוחבת. נו, ועושים על השולחן סטפ? לא, תסתכלו, אני אצפה. תסתכלו, אני אצפה. אחת, שתיים, שלוש, ו... הופה! ראיתם? אפילו אני יכולה לעשות את זה על הדשק. תסתכלו אותי, אני עושה מנסה לקבל סטפ. טוב. אחת, שתיים, שלוש, הופ! כל הכבוד! אני לא פחדנית. את לא צריכה להיות פחדנית. עד הגג. לא. אפילו אני יכולה, אפילו בחוקסט, אני יכולה לקפוץ מהגובה של החומה למזרון. אבל לא כדאי לנסות, זה גבוה מדי. גם למבוגר זה גבוה מדי. נכון, אבל בחוקסט נותר לי, כי זה תמיכה מזה. אבל ממתי את בחוג הזה? בשמושי. אני עושה בחוג ניסיון. אבל איפה החוג הזה? זה איזה בית קופה של גדרה, במוכן, מוקד ספק. אה, זה חוג, זה לא בגן ילדים עושים את החוג? לא, בגן ילדים אין לנו מזרונים. אה, הבנתי. ואיזה מוזיקה שומעים שם? ככה. מוזיקה של... של מה? טורקים. של טורקים? כן. יא חביבי, משהו כזה? כן. אז תשאירי. ככה יא חביבי. לא, שם לא שרים, רק אני לא זוכרת, כי אני לא מבינה טורקית. גם אני לא. אבל תשאלי את סבא שלך, כי הוא ממוצא טורקי. אז תעשי לה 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 לה, איזה מוזיקה זה? יחיעם האום. לה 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 לה. אפילו, אתם יודעים מה עושים? הם, בסיום, קופצים מהגובה הזה. הוא מהגוב של החומה, כל מיני אנחנו עושים, כאילו, לומדים משהו אחר, וגם עושים ריקוד אחר. אבל בסטף יש ריקודים ונעליים מיוחדות. יש לי אותם, אבל אני לא רוצה... לא קופצים שם, שם ממש עובדים. כן, אבל אנחנו עובדים כאילו, בגלל מזרונים, לפעמים אנחנו עושים דברים שטכנית מהם מזרונים, אז תמיד אנחנו כאילו, כל שיעור, כל שיעור אנחנו עושים משהו שיתקנו בגלל. יש לי שאלה. כל השיעורים. גל, יש לי שאלה. גל, יש לי שאלה. אפשר לדבר בלי המילה כאילו? תשכח את המילה כאילו. את יודעת למה? למה לשכוח אותה? למה? כי זה כאילו, זה כאילו שאת לא יודעת משהו להגיד ואת אומרת במקום זה כאילו. אין כאילו, המילה כאילו לא קיים בכלל. שלום. כן. אתה יודע, פעם, ילד אחד בגן. כן. שיקר לי. שיקר לה, אלוהים אדירים, במה הוא שיקר לך? הוא אמר שיש רעידת אדמה, ולא היה. לא, זה תרגיל רעידת אדמה. כן, היום כאילו, הוא אמר שבאמת היום כאילו. לא, אין באמת, כאילו. אוי, גם אני אמרתי כאילו, אוי מיר, אוי מיר. אז אומרים במקום כאילו, נגיד שיש רעידת אדמה, נגיד. אבל לא הייתה. אבל הוא אמר, באמת. יש לי סיום הגדולים כל בשם. באמת? כן. איזה שחקנית הנקר אוהבי. זה זינפלד בעצם, אני... אוקיי, אבל תקפצי כאילו! אני צריך לשכוח את הכאילו כי... באמת! הופ! סופרמנית! סופרמנית, כל הכבוד לך, ממי! אבל בסטפס אנחנו עושים בלי מכנסיים, בלי!
מה? מה, בלי... ערומים? לא ערומים, רק כזה. אבל אסור לעשות ככה. כן. כי ככה לא עושים. חשבתי כבר... זה באמת לא עושים. לפני ש... אתם תעשו ככה סימן. מתחילים ואז... אוקיי. מתחילים, 1, 2, 3, קפוץ. 1, 2, 3... יופי, זה דרגו. ראינו. ממש שאת לא אכלת כלום, את עושה יפה. נעלם של בית, כן. ואז בחור מכניסים. כן. צריך להביא גם את הבגד איתנו. כן. שמים את זה בתיק. ואז בחוג אנחנו מכניסים. יש חלק כזה, כן. התלבשות ונעליים, שנעשה כאילו בפרטיות. עוד פעם אמרת כאילו. תנסי להגיד במקום מילה כאילו משהו אחר. מה אפשר להגיד במקום כאילו? נגיד. נגיד. שלא באמת. באמת. לא, יש... ההפך של אמת הוא לא אמת. נגיד שזה לא אמת, לא כאילו. כאילו... כן אמת, כן אמת וכן אמת. אבל איך את אומרת לא אמת? לא אמת. נכון. נו? משהו ממש מסוכן. נו? היא כבר נהנה מפלטה בחצר שלה. כן? היא כאילו מתנדנת. עוד פעם אמרת כאילו. ואז היא נפלה על הרצפה. כן, אוי אוי אוי. ואז עכשיו יש איזה כיסא גלגלים. ועושים את ספרים. אוי אוי אוי, אלוהים אדירים, מה יהיה? תפרו אותה? אמרתי כאילו? כן. אוי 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 אוי. זה בגללך. כי למדתי ממך. לא, זה בגללך. אבל אם אני מנסה אותי, אז אתה אומר כאילו. נו, אחת. מלחמה. וואי, צדק חברתי. צדק. את זוכרת? מה זה צדק חברתי? תסבירי לי. להסביר לך? תגידי, להסביר לך מה זה צדק חברתי? לא. למישהו יש ולמישהו אין. זה צודק? מתי זה צודק? רק שיש לכל אחד. נכון, את כמה חכמה את, משהו, כאילו ש... אוי, עוד פעם אמרתי כאילו. אי, מה יהיה? כאילו. אבל את יודעת, כל הכבוד. אם לכולם יש אותו דבר, זה טוב? זה צודק? כן, ומתי לא צודק? כי לאחד יש, לכולם יש, ולאחד חוץ מהם אין. נכון, אז מה עושים? מחלקים את זה? כן. איך מחלקים את זה? צריך להיות נדיב. נכון, ועם הרבה רחמים. כל הכבוד, אחד, שתיים, ש... לא, שכחתי לעשות ככה! אחד, שתיים, ש... לא! מתחילים! אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש! או... ושכחתי להגיד לקפוץ קופצים עכשיו! לקפוץ? אחד... כל הכבוד גאלוש. Oh!
יופי. יאללה, יאללה. חזק, חזק, חזק. כל הכבוד, חזק. עוד, כל הכבוד. כן, כן, יופי. עוד יותר חזק, יותר חזק. עוד, עוד קצת, עוד. הופה, תראי. עוד. תשתמשי ברגליים, יותר חזק, גל. חזק, חזק. עוד יותר חזק. כל הכבוד. יותר רגליים. תמשיך חזק ברגליים. כל הכבוד לך, מאמי. גל, תעשי ככה, גל. גל, גל, תני חיוך. המשקפיים לא כל כך מתאימות לה. המשקפיים לא מתאימות לה. יאללה, תביא את המשקפיים. יאללה, בואי. בואי, מאמי, בואי. לא לרוץ. יאללה, כל הכבוד לך, מאמי.